אז מה המצב חברים? קיאנקס אישיות וברוכים הבאים לסרטון פתיחת הערוץ. אז לי קוראים אורי, בן 12.5 מרעננה, והיום אני אציג בפניכם את הערוץ שלי ומה הולך להיות בו. אז אני עזבתי את הערוץ שלי בלאסטר איקס בגלל שפשוט לא אהבתי את המיינקראפט שהיה שם, ואני רוצה באמת לפתוח ערוץ שיותר קשור ויותר להתעניין ב-Call of Duty. אז כמו ששמעתם, באמת התוכן פה הולך להיות תוכן של קוד. אני אנסה להביא את התוכן הכי איכותי והכי מקורי שאפשר. יהיה כאן תוכן של בלק אופס 2, של גוסט, של אדוונס וורפר חדש גם, וגם יש של פאר קריי 4 החדש יוצא. אתם פה תראו לא גיימפלייס מאקסבוקס ולא מפלייסטיישן, אלא מה-PC. כמובן שיהיו עוד כמה סדרות כגון דייזי ו-The Forest, אבל זה כבר יעלה בהמשך. אני באמת הולך להשקיע כאן בתדירות של סרטון פעם ביומיים 3, אז אם כל זה נשמע לכם טוב, אני מקווה שבאמת תפרגנו, תיתנו לייק וסאב. אני הולך כבר בימים הקרובים להביא לפה אאוטרו ולוגו ובאנר, וגם לייב גיימפליי יעלה כנראה ביומיים הקרובים. מקווה שנהנתם. אני הייתי אקזישות, מקווה להביא לכם עוד תוכן איכותי, אז יאללה ביי.